זאת אני ארבל סולר. היום נשחק במשחק של הפה הזה. טוב, אז בואו ניכנס. טוב, אז הנה, התחלתי לשחק. יש כאן מלא דברים שאפשר לאכול, אבל אני רוצה להתמקד על הדבר הבסיסי, אנשים. אוי, שיט. אני כמו מחדידי. יש לה... מהנדס תקן. טוב, אז בינתיים... לא, אני לא משחק במשחק. טוב, אני בינתיים... אני רוצה לשחק במשחק הזה. טוב. אני במקום השלישי. איך אני במקום השלישי? איך אני באמת... איך... אני טובה בזה. מאוד. טובה. לפחות... וואי, מה זה? מה זה דינוזאור? אני בפארק הדינוזאורים? לא נראה לי. נו, סינא. נו. כמה זמן זה יכול להיות? דינוזאורים מאוד קלים. שכמה זה. Window of the mall. טוב, אז... לא תודה. And the merry go to הנה זה ממש... אני יודעת שאני לא צריכה לשחק בדברים האלה, אבל זה כיף.
תציין. שלום, שלום, שלום. שלום. Don't matter. Hold on. Ooh, ooh. Oh, hold on. Ooh, ooh. אומייגאד, אני מקום ראשון. וואט? אומייגאד, אני מקום ראשון. אני מקום ראשון. אני מקום ראשון. אני מקום ראשון. אמורה אני צריכה אכילת דינוזאורים. סבלנו את החלשה של החביבונרים. להתמקד באכילת צמחים זה ממש לא. טוב, סליחה, קצת לא שמתי לב אליכם. טוב, בוא ננסה. מה צריך? לא. טוב, בוא נתמקד נתמקד בסירות. אוי לא, אם אני נכנסת לשם אני לא יודעת. אוי, איך לא כבר, תכנס. טוב, אני לא רוצה כבר addiction. Da-da-da-da.
בא לי גם למשחק הזה. מגניב. התקנה. אני מסכימה עם זה שזה משחק אחד. טוב. בוא נעבור. הפכתי למקום רביעי? מה? איזה חצופים. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל. נו באמת. אני פשוט אשחק במשחק אחר. טוב, נשחק בזה, מנה. טוב, אתם יודעים, אני לא רוצה לדבר אליכם כל כך ואני קצת לא מתייחסת, אז תתעלמו מזה שאני לא מתייחסת. ואחרי המשחק הזה אני עוברת לטוקבוקה.
טוב. Look at this right here. 102,000 gems in my account for free. Just download this app. טוב. Look at this right here. 102. טוב. או! נראה לי שזה לא עבר. טוב. הם מקבלים חולצות על זה. Hole and fill is harder than you think. Size does matter, dude. Let's show us your talents. So you got loads of vegetables to collect as much as possible. Your hole evolves depending on your strategy. Bigger is your hole. Bigger the vegetables you can collect are. Of course, big ones have more impacts on the enemy. When the time is out, let's fill the fridge with what you have collected. Be aware, your fridge needs to be fully loaded. If you collect all the tiny veggies, you can't be the winner. Hole and fill. Play now. Hole and fill is hard. לא הבנתי כלום. טוב. מה עבר? טוב, יש לי את הימים. All I know is that you take me high. Can you tell that you drive me crazy? Cause I can't get you out my mind. Think of you when I'm going to bed. When I wake up, think of you again. You are my homie, lover and friend. Exactly why you light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. When people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror, singing in the shower. The shower and the lover when you're starting not tonight and the spank. וכמובן יש על זה חמר. Sou a Barbie Girl, se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção.
pulga aventurera decidió salir de viaje. בוא נראה סרטונים של פייסבוק. אוקיי. Nice try. Listen. Lang. בתגובות אימא שכבר נמאס Gwitch. מהאפליקציה הזאת ושונא את זה. Well done. Language. ביקשתי מכם לשלוח לי את כל המיתוסים הכי מטורפים שאתם מכירים, כדי שנוכל לשבור אותם. אבל לפני שנתחיל, יש לי מיתוס אחד בשבילכם שאתם צריכים לשבור, וזה שאתם לא תצפו בסרטון עד הסוף. למה המיתוס אומרים הזה? שאי אפשר לשבור את המסך של העידה. נכון. אי אפשר. אני עשיתי את זה, ואי אפשר לעשות את זה. אפילו האיש הכי חזק בעולם לא יכול לשבור. זה שריר הכי חזק שאתה אני מוביל את זה. 3, 2, 1. אתה בסדר? המיתוס הזה נכון. יש לי עוד מיתוס בשבילך עם ביצה. תחזיק ביד שמאל. תחזיק גם בסדר. זה היה מיתוס. אפשר לשבור את הביצה עם כף אחד. חזק? חזק, חזק, חזק. 3, 2, 1. המיתוס הזה נכון. אפשר לשבור ביצה עם כף היד. אומרים שסבון כלים מרחיק גליטר. אני הולכת לשפוך נכון. לכל זה אחד נכון. מכם גליטר זה משלו. נכון חברים, תנסו את זה בבית. לאמוש, לאמא. כל אחד ייקח על האצבע קצת סבון כלים. מוכנים? איזה 3, עצוב. 4. וואו, זה הכי יואו, זה מרחיק את זה ממש. המיתוס תנסו את הזה זה בבית. עובד. אומרים שאפשר לעשות שלט מחיתולים של תינוקות. בתוך החיתול יש חומר כן. מיוחד. יכולים לעשות את זה, אבל לא לעשות את זה בבית. זאת אבקה מיוחדת שסופגת לתינוקים. כל מיני דברים טובים. בוא נראה אם אפשר לייצר מהחומר הזה שלג. אין מצב! קצת מים. בוא נראה עכשיו. זה מתחיל להיות כמו שלג. הנה אתם רואים? זה נראה כמו פתיתי שלג. המיתוס הזה נכון. המיתוס אתה רוצה נכון. להגיד לי שריו יורד ניצוצות שלג מהדוסיק שלו? אומרים שמי שמרכיב משקפיים זה הופך אותו לחכם יותר. מעניין על מי נבדוק את זה. באמת? לא. היי, זה לא יפה משקפיים. בכלל. שזה הופך אותי ליותר חכמה בגיאומטריה ובמתמטיקה. נשאל אותך שאלה ונראה אני אם אתה עדיין יודע. הייתי גרועה בזה, איזה שני איברים אבל אני בגוף יותר יוצרים שם התקדמתי של איתה. עיר? אולי זה בגלל המורה שלי ששם אבא לא יודע, בוא נראה אם זה יעזור לו לדעת. זה לא. אחרי ששמת את המשקפיים אתה אמור להיות חכם יותר. איזה שני איברים בגוף יוצרים עיר? ראש פינה. יש לך פינה בגוף? איזה פינה? ראש העין. המיתוס הזה נכון. הוא נכון! לא, הוא לא נכון, הוא ידע את זה. אומרים שפירוק מדבק. זה פייק אותי. זה הפירוק של הביוקר. גם את פייק בגללי. אני לא מפייק. דיבק אז תצא אותי. מהמיטה, אל תפריע לנו בבקשה. שתי הפירוקיות פה הולכות לישון. המיתוס הזה. נכון! נכון. אומרים שאם שמים כוסי מלא מים ואז שמים נייר ברכבת על ואז הופכים, המים לא נוזלים למטה. בטוחים שאתם מוכנים זה לא לנסות? נכון. קדימה! זה לא נכון. 3, 4. הנה זה נעצר! המיתוס הזה לא עובד! אם תוקרים שקית מלאה במים בצורה מושלמת, לא נוזלים המים. אז אנחנו הולכים לנסות מיד את המיתוס הזה ולראות אם זה באמת נכון. שופטים עלינו. נראה לי שזה מספיק מים. אני ניסיתי את זה כבר. לסגור אותה. בבקשה, אתם רואים? את זה כבר. אין נזילה. תאחל לי בהצלחה. זה עובד, זה עובד. 3, עשיתי את זה עם 2, תותים. 1. זה מפלה הניאגרה. כמו שאתם רואים
הנה יש נכון, עוד זה אימה. באמת זה קורה. באמת עשה לי דמעות. נכון, אפילו פעם אחת אני הכנתי עם אבא שלי לבבות, אתה שמעת כזה דבר? לחנוכה, אבל ראיתי כזה דבר בסדרה. לבבות בחנוכה, ושרף לי, קדימה, תמשכי את עצמך. ושרף לי העיניים. סליחה, אמה. זה לא עובד, ג'וזף מרים אותה, ג'וזף מרים אותה. המיתוס הזה עובד! אתה לא יכול להמשיך! נעלה על קומה שמינית! נגמר המיתוס, כי המיתוס הזה הוא לא נכון! אומרים שאם מחברים מתן לתפוח, אז זה מטיל את הטלפון. רק בתוך חשמלי. גם מאיפה נביא תפוח? יופי, תודה. אבל למה עם הטלפון שלי זה יהרוס לי את המתן? אני לא יכולה להסתכל. אני לא מאמינה, זה עובד! או זה לא. מה נראה לך? שתפוח יגיד טלפון? המיתוס הזה לא נכון. אומרים שאם צועקים בטון גבוה מספיק חזק, אז אפשר לשבור כזאת. כאלה כוסות? תסגרו את האוזניים שם בבית, תנמיכו ווליום, יש פה ידיים יכולות צעקה מרשימות. מה לא מתרחק? למה לי שזה יישבר עליו? קדימה, אמה. זה הכי טוב שלך. עכשיו אתה, קדימה. המיתוס הזה לא. וואו. נכון. אומרים שאי אפשר ללכת בקו ישר עם עיניים עצומות. איזה מספר זה? איזה? יופי, הוא עוצם עיניים. 3, 2, 1, גו! טוב מאוד, מיילה, טוב מאוד! כל הכבוד. ממש לא הלכת בקו ישר. אמה, איזה מספר זה? 10? טוב מאוד, 3, 2, 1, גו! אני כל הצלחתי. הכבוד, איזה ישר, אתה הולך, אתה עושה את זה! הלו, תראי מה אני מגן, זה גם ישר, מה פתאום? המיתוס הזה נכון! אז המיתוס הבא שאנחנו הולכים לדבר לא, שאין יוניקורנים במציאות. יש יוניקורנים במציאות. יש עולם שלם של יוניקורנים. ותנחשו על את הצעצועני הכי אוהב בעולם. זה גם מיתוס אמה. אמא. ויש עונה חדשה ומדהימה לריינבוקורן שהמה חלמה עליה בלילות וחיכתה שכבר תגיע לחנויות. בעונה החדשה של הרמבוקורן יש רמבוקורן חדש. שמגיע לא עם אחד, לא עם שניים, עם 5 ביצים ריינבוקורן קטנים. ומגיע עם יותר מ-20 הפתעות. מה אם אתם עושים אותו? מה זה? איזה חמודה. אין לי שקל לדבר הזה. אתם רוצים להתבזבז על דבר שאתם לא תצטרכו איתו שהוא יישב שנים בחדר שלכם ואתם לא תצטרכו איתו. אתם לא תעשו איתו משהו. עם סליים שהוא בצורה של ביצת עין. תקנו טלפון גוזיות. תראי אמה מה עוד קיבלת בפנים. או שתקנו הזמנה לטיסה לחו"ל. זה משהו מעניין. טריקסי! יואו, איזה התרגשות. בואי נראה מה יש לי. תראי מה קיבלת. טבעת ויש לנו מקום לבובה. אני קיבלתי כאן חלקים להרכיב צמיד עם מפתח קטן וסודי. בואי נשיב אותה פה שתחכה בינתיים. יש לי בובה קטנה. יצא לך בובה, תוכל לשים לך אותה על הטבעת. תראי, זה הבייבי שלה. תראי מה אני קיבלתי. חותמת. תראו, איזה קטנה חמודה. קוראים לי חמודה. נעים מאוד. מה את עושה פה בזמן שהלכתי? מוכנים? בוא נראה מה יצא. מה זה? מה זה, זו הפתעה? קיבלת בחרוזים. אני אעשה תמיד רמבוקורן מושלם. תראי איזה יפה, זה חרוזים בצורה של ביצים. יואו, ממש מושלם, מוכשרת שלי. וואו, איזה צמיד מהמם. וואי, מה זה? ביצת עין. ויש לייק של הלבן של הביצה. אני מרכיבה לי ביצה, לא להפריע לי. אני מכינה עכשיו ביצה. זה מרגיש קצת כמו ביצה, נכון? לא. ברור שאת אומרת לא, כי את לא מכינה לעצמך אף פעם ביצה, אז את לא יודעת. עוד בעונה החדשה של הרמבוקורן המושלמת,
להיוולד לנו? וואי, איזה צבע! איזה חמוד! מה הכוח שלו? אוי, נשברה לו עצם! אוי, מסכן, תראי, יש לו פלסטרים! וזה חמוד, תראו! אני אטפל בך חמודי קטן. הוא מגיע עם סליים ומזרק שתוכלי לטפל בו! יש בפנים ביצה קטנה, בוא נוציא אותה. הנה פיצ'ז החמודי! ויש עוד מלא לעשות! פופקורן הקטני! וואו! יואו, מלא הפתעות, תראו! יש פה מלא מדבקות, איזה מהמם! יש עוד מדבקות מושלמות. זה הכרטיס מטופס של פיצ'ז, ובו אני אסמן את התרופות שהבאתי לו ואת כל הדברים שצריך להביא לו. כזה תחבושת? הנה תראו. אני חשבתי נו, איך קוראים לזה? אני חשבתי שקוראים לביצות האלה הם התינוק של הריינבוקורן. לא חשבתי שקוראים לזה בובוקורן. זה כמו תינוקים שעושים את הבובו בובו בובו ככה. מה, אנחנו לא תינוקים בני שנה. שמתי לו ברגל שלו. אתה יודע מה התרופה הכי טובה? האהבה של אמא. נבקר את זה לראש שלכם, זה לא טוב. יש קיטיקורן שהוא בעצם חסר קסום. עם 10 הפתעות. אוי, איזה חמוד! היא אוהבת גלידה וקינוחים! מדבקות מהממות! אני קיבלתי. מה קיבלת? הוא אוהב דגים! זו פיפה! והחבר של פיפה יקסי! יקסי. ויש עוד מלא לעשות! מה יש לי פה? קטוני כזה שחורי מתוקוני! בוא נראה את שלי. יואו, ברדרדה קיבלת! שלי קטנטן חמודה. אמא, למה יש להם חור מתחת? זה כדי שתוכלי לקחת אותה לבית ספר ולשים על העיפרון! ויש גם סליים. אני קיבלתי סליים צ'יק זוהרי במיוחד! איזה מהמם. למרות שזה נראה קצת כמו משחזינה. נכון! שלא תתבלבלי ותחצחי עם זה בטעות השיניים! תחי את זה, זה כיף. איזה כיף שקיבלתי את העונה החדשה של הרמבוקור. אני רוצה לאסוף את כולם. אומרים שאם זורקים פרוסה עם חמת בוטנים באוויר, היא תמיד תנחת על הצד של חמת בוטנים. מאוד מקווים שלא נצטרך להכין את הסמרטוט רצפה. בבקשה שהמיתוס הזה לא יעבוד! 3, 4, 2, 1. פעם שלישית. גלידה. ואחרונה. היום איך לעשות את זה? המיתוס הזה עובד! אומרים שאם מחברים שתי כוסות וחוט, אפשר לשמוע אחד את השני. בוא ננסה. מוכנה? כן! תשימי את זה באוזן. מה זה? טוב, אני כבר. זה עובד! תגידי לי משהו. זה לא עובד כל כך. אני בא בטוב. תן לי את כוס. המיתוס הזה עובד. אומרים שאם לוקחים שמן על הבלון ואז דוקרים עם קיסר, הוא לא מתפוצץ. מפחיד מדי. זה לא מפחיד בכלל. אם זה לא יעבוד, זה יכול להתפוצץ עליי. לא מפחיד אותי בכלל. המסע של הבלון! הוא אוהב את זה המון! אני זוכרת את האוזניים. עוד לא שמנו את הקיסר, את חותמת! בבקשה, מיילו, במיוחד בשבילך. 3, 4. מתפוצץ בכל השמן המלא. המיתוס הזה לא עובד! אומרים שאי אפשר לקפל נייר יותר מ7 פעמים. 1, 2. 3, 4, מיילו יש לו שיטה מיוחדת לקיפול. 5, 6, 7, אפילו 7 לא מספיק. 9, 10, רמה. 11. נראה לי אני אצליח 7. זה בלתי אפשרי. עשיתי 11.
עשית את הלפיד של יום העצמאות, 7 הצלחת, אבל אתה צריך יותר מ7 פעמים. אין מצב שאפשר לעשות פה עוד כיפור. המיתוס הזה נכון. אומרים שאי אפשר לגעת עם הלשון באף. זה אפשרי. אמי יכולה לעשות את זה. וואי, זה מגיע. אני גם לא מצליח. אמא תעשייה. אז רגע, אז מה זה אומר? אמא מצליחה, אמא לא מצליחה, אני לא מצליח. זה אומר שהמיתוס הזה נכון חלקית. יש מי שמצליח ויש כאלה שלא. אומרים שאי אפשר לבלוע רק יותר מ7 פעמים. אבא תנסה אתה. 2, 3, הנה 4. נראה כאילו אתה עושה קקי. רק כאילו למה יש עצירות רצינית. הצלחתי 7 פעמים. יותר מ7 פעמים אומרים. זה אין מצב. יצא לאבא קקי לא כמעט. שכחתי 7. המיתוס הזה? נכון. וגם אבא שחרר את העצירות שלי. אומרים שכף הרגל באותו האורך של היד. זה לא נראה לי הגיוני. כף הרגל באותו אורך של היד? אבל אני לא בטוחה שזה יעבוד לך, כי אני כובסת. אז אני קצת קטנה, מה